שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, אתם מוזמנים לצפות בנו ביוטיוב, ואו אז גם תלחצו על כפתור, תהיו מנויים שלנו, ואנחנו נהיה חברים, דו צדדית. האורח שלנו היום, המזרחן, הדוקטור מוטי מרדכי קדר, שלום לך מוטי. השלום והברכה. יפה. התפרסם אתמול סקר שהפלסטינים, הדוקטור שקקי, ערך גם בשטחי הרשות וגם בעזה, סקר מקיף על עמדות של הפלסטינים, ולפני שניכנס לעמדות, אני אקרא לך רק 2-3 מהן, ותאמר לי את תגובתך בדעתך. דבר אחד, אני קורא בסקר הזה שלחמאס יש סיכוי גדול מאוד, והניע בראש החמאס, לנצח בבחירות הבאות שתהיינה, את בה האדון אבו מאזן יואיל לפנות את הכיסא, את העולם, זהו. עוד אני קורא בסקר ש40% מהם רוצים בשלטון של המשך שלטון הרשות ופתח, ואילו 60, אנחנו מדברים עכשיו כללית, לא ביחס ל-60% רוצים את החמאס שמה. כלומר, אותי זה מאוד מבהיל, פירושו של דבר שהחמאס הולכים להשתלט גם על שטחי הרשות. מה יהיה אם אין רשות, אין כלום, גם שם נקבל אותם? תגובתך. טוב, יש שתי תגובות. דבר ראשון, זה שהחמאס הוא פופולרי, זה לא כיוון שאנשים רוצים לשים חיג'אב על הבנות ולהפסיק לצפות בערוצים לא מוסריים במיוחד, אלא מכיוון שהם כועסים וזועמים על הרשות הפלסטינית וגם על ישראל, ולכן הם מחפשים כל אלטרנטיבה, וכרגע אין להם אלטרנטיבה אחרת למעט חמאס, ולכן מצביעים או מדברים על חמאס. זה דבר ראשון. אבל, וכאן מגיע אבל הגדול, אנחנו סומכים על הממצאים של הסקר של חליל שקקי, כאילו שזה סקר שנערך על ידי חנוך סמית, או איזשהו ארגון בארץ. והדבר הזה ממש לא נכון. למה? כי חברות ערביות, סטיית התקן אצלם היא אדירה. אצלנו היא בסביבות 3-4%. שם מדברים גם על בין 15 ל-20%. זאת אומרת שכל תוצאה בין 40 ל-60%, לא, בין 40 ל-80%, היא יכולה להיות טובה. ולכן אין כמעט משמעות לדברים הללו. ורק להזכירך שהמכון הזה בדיוק ניבא ב-2006 על כך שחמאס לא יזכו בבחירות לרשות המחוקקת הפלסטינית, ולכן ממשלת ישראל וארצות הברית הסכימו לדבר הזה, וחמאס זכו בבחירות לרשות המחוקקת ב-2006, למרות מה שהמכון הזה בישר. לכן, ברגע שהם אומרים שחמאס לא יזכו, אני מתחיל לחשוש. עכשיו מגיעים ואומרים חמאס יזכו ב-60%, אני אומר ב-90% יזכו. למה? מכיוון שהשנאה לרשות הפלסטינית ולנו היא כל כך גדולה, שאנשים מוכנים להצביע אפילו בשביל השטן, העיקר שישחרר אותם מאבו מאזן וכנופיית הגנבים שלו. וזה המצב בדיוק. איך אתה מסביר את השנאה העמוקה הפלסטינית לאבו מאזן וחבורתו? זה מתחיל מהעובדה שאבו מאזן הוא בכלל לא משטחי הרשות. הוא נולד בצפת. והוא, איך אומרים בערבית? נישט פון אונזרר. אתה יודע ערבית. את הערבית הזו אני מבין היטב. בערבית זה מוש מינה. הוא לא משלנו. הוא נולד בצפת והוא לא שייך לנו בכלל. מה הוא בכלל עושה פה? ובכלל, כל הרשות הפלסטינית, מי יצר אותה? ישראל. בשביל מה? בשביל שתטפל בחמאס ובג'יהאד, בלי בג"ץ ובלי בצלם. אתה זוכר מה שהיה בתחילת שנות ה-90? זה מה שמכרו לנו וגם להם. ולכן הדבר הזה הוא נתפס כיצירה ציונית, לא קשור לסוציולוגיה שלהם, לא קשור לרצונות שלהם, ולכן הדבר הזה דחוי וסנוע. מה שאנחנו צריכים לעשות זה תוכנית האמירויות, שזה שלטון החמולות המקומיות, שעל זה אני מדבר כבר הרבה שנים. היות שכבר שוחחנו על כך, אבל אני סבור שלא כולם צפו בזה, חזור נא לרעיון שלך, רעיון האמירויות, כלומר השלטון המקומוני נקרא לזה בשפתי על כל פנים. כן. אנחנו צריכים לעיין את הרשות, לקחת את כל התקציבים ממנה, ולהעניק אותם לשלטון המקומי, בחברון בנפרד, ברמאללה בנפרד, בשכם, ביריחו, טול כרם, קלקיליה וג'נין.
7 אמירויות מקומיות על בסיס החמולות המקומיות שבכל עיר ועיר. מכיוון שהם לא מתחתנים אחד עם השני, הם לא עוברים לגור אחד אצל השני, מכיוון שכל עיר היא בעצם מולדת של אנשיה, בלי קשר לערים האחרות. ולכן, ישראל חייבת להישאר במרחב הכפרי, ולתת אזרחות כפריים, שזה לא יותר מ-15% מהאוכלוסייה, ולשחרר 85% מהאוכלוסייה ביושבי הערים שיקימו עיר אמירות, וישראל מנהלת את העניינים מול כל אמירות בנפרד. אם ירצו להקים פדרציה, שיקימו פדרציה כל עוד אין ביניהם קשר טריטוריאלי. והכל יהיה מבוסס על הסכמים בילטרליים בין ישראל וכל אמירות בנפרד, כולל יציאה לאשדוד או לחיפה, יציאה לנתב"ג, יציאה לירדן, כניסה לירושלים, וכל הדברים הללו יהיו על פי הסכמים. וכך הדבר הזה, זה הדבר היחיד שמתכתב עם הסוציולוגיה השבטית במזרח התיכון בכלל וברשות הפלסטינית בפרט, כאשר, אל תשכח, עזה היא כבר מדינה ראשונה שהוקמה, או אמירות ראשונה שהוקמה כבר לפני 15 שנה, כאשר חמאס קרעו אותה מהרשות הפלסטינית.